אוקיי, שלום חברים, היום יום שני, השעה 17, הציפורים מתחילים לשיר, ואני שוב פעם פוגשת אתכם בתוכנית תדרים. הפעם אני רוצה לספר לכם, אני אתחיל עם מסר חשוב מאוד שגם תעבירו לחברים שלכם. נמצא פה בארץ שוב פעם מאסטרו קונסטנטינו, והוא התחיל שוב פעם עם המעגלים שלו. אז ביום שלישי הקרוב, בשעה 17, במלון בית אורן, יש מפגש איתו ב-5 וב-7. ביום רביעי, ב-19 לחודש, ב-17 וב-19, בלפית, על יד מודיעין. ביום חמישי, ב-26 בקסטל אצל אליהו הולי, הגפן 36, מ-4 עד 6. בתל אביב יהיה ביום שישי ביפו, במרכז עמיד, שזה בעמיד 12, על יד שוק הפשפשים. הוא יהיה בין ב-5 עד 7 ומ-7 בעלה. במרכז עמיד ביום שבת, גם הולכת להיות קונסטנטינו בעמיד 12, זה יהיה באותה שעה. וביום ראשון, ב-23 לשישי, בשעה 5 ובשעה 7, בסטודיו מרחב הפנימי שבשוהם. לפרטים נוספים כדאי להתקשר לאללי 052-359-0484. אשמח מאוד שתעבירו את המסר, כי הוא מסר מאוד חשוב לכולנו. ואם אני כבר התחלתי את התוכנית עם מסרים, עכשיו אני אביא מסר ממאסטר יהושע. הוא מדבר על האדמה החדשה, והוא מדבר שכרגע באדמה החדשה או בגאיה החדשה יש שני ערוצים של אנרגיה. הערוץ האחד על האנרגיה הישנה שקשורה לפחד, שהיא עדיין נמצאת בתאים של הגוף שלנו לפעמים. והאנרגיה החדשה היא האנרגיה של השמחה. היא האנרגיה שכבר מכין אותנו לשלף שאנחנו הולכים בו. בעצם אנחנו כבר שמה. ואנחנו צריכים לנהל את שני האנרגיות האלה, ובעצם להתחיל לשחרר או לשחרר לגמרי את האנרגיה הישנה. אנחנו מקבלים גם חדשות בקשר למצב, אחר כך אני אחזור על יהושע, כי הוא נותן לנו מדיטציה ונסיים את המפגש עם המדיטציה הזאת. ואנחנו רוצים לדבר על אנשים שחיים חיים רוחניים, אנשים שנמצאים ברוח וחווים את החיים הרוחניים שלהם. הם עוזרים לשנות את הרשת הקרמי של כדור הארץ, והם מתחילים לקבל את הרשת האישי שלהם שקשורה לרשת של המשיחית. ואנשים האלה שיוכלו, שמתחברים לזה כבר, הם מתחילים לגלות ולהתחבר לקדושה שלהם. הם מתחילים להרגיש את הקדושה בגוף שלהם. הם מתחילים להרגיש את האנרגיות האלה בתוכם, והם מתחילים לשדר את זה כלפי חוץ. אנחנו כבר התחלנו את הדרך הזאת, ואנחנו ממשיכים בדרך הזאת. וזאת הדרך המאוד רצויה והמבוקשת. אני גם רציתי לשתף אתכם, תמיד אני מקבלת כל שבוע מסר ממאסטר הילריון.
הילריון אומר לנו שבקשר לתהליך שאנחנו בונים השבוע, כי כל שבוע אני מקבלת מסר עם הסר הילריון, אז הוא מדבר על הכישרונות הטבעים שקיימים בתוכנו. הוא טוען שכל פעם כישרונות אלה יהיו יותר ויותר בהירים בשבילנו. אנחנו נתחיל לקבל אותם בצורה מאוד ברורה, ואנחנו נוכל להתחיל לנהל אותה בצורה מאוד מתאימה. אז זה המקום החדש שאנחנו מתחילים לזרום בו. אנחנו מקבלים, אנחנו זורמים בתוך התהליך הזה, אנחנו נהיה ברגעים של אי הבנה או ברגעים של ערפל, כי מצד אחד אנחנו סוגרים את התהליך הזה, מצד שני אנחנו מתחילים תהליך חדש. אז כל סגירה יוצרת את הדבר של המיוחד. אז הוא טוען שאנחנו צריכים לרכז את האנרגיה, שאנחנו צריכים להתחבר לאדמה ולשמיים, ואנחנו צריכים לדאוג לטוב האישי, אבל גם לטוב החברתי, לטובת החברה. ואנחנו נתחיל לגלות את הנתינה שלנו, את השינוי בנתינה שלנו בצורה מדהימה. החברים שעשו כבר התחילו דרך רוחנית, והם בדרך רוחנית, אז הם יוכלו לנהל את כל התהליך הזה בצורה מאוד מתאימה. זאת אומרת, יש להם מוכנות. וכל המוכנות הזאת תוביל אותנו תמיד למקומות טובים, למקומות רגועים, למקומות רצויים. אנחנו כבר, אנשים שכבר עשו עבודה רוחנית, בתוכם הם כבר עשו ניטיור של הגופים שלהם, של הגוף הפיזי, של הגוף הרגשי, של הגוף המנטלי, של הגוף הרוחני, והם יוצרים כרגע משהו נפלא, כי הם מכינים והם יוצרים את התדר ואת האנרגיה הרצויה לשינוי של גאיה. זאת הדרך שאנחנו בעצם נגיע כולנו. אנחנו מושפעים דרך אנשים שהם נמצאים ברמות אלה, אבל גם הם משפיעים ואנחנו משפיעים על גאיה. אז בעצם אנחנו הולכים לכיוון ברכה, ואנחנו יוצרים את הברכה שלנו ושל כולנו. כל אחד ייצור את החיבור בצורה שהוא מוכן ויכול, אבל בעצם השינוי של כמה משפיע על השינוי של כולם. הכוח האתרי הוא תמיד תמידי, אבל בהחלט בכדור הארץ לוקח טיפונת יותר זמן. מה שמאוד ממליץ מאסטר הילריון זה שאנחנו נהיה הרבה זמן בטבע, מחוברים לשמש, ומינימום כל יום 20 דקות ביום מחוברים לשמש, לשבת, להסתכל בשמש, לחבט את השמש, ליצור מדיטציה או להיות בשקט מול השמש, ולהתחבר עם הטבע, עם העצים, עם הציפורים, עם הצמחים, וליהנות מכל המתנות שיש לנו בגאיה, ולגלות מתוך זה שהכל מחובר, ושהחיבור, אנחנו יוצרים בתוכנו את החיבור, ואנחנו, ברגע שאנחנו מתחברים לדברים הפנימיים, אנחנו יוצרים את החיבור גם לחיבור הגבוה והגדול.
זה מאוד חשוב להתחבר למרכז השורש ולהתחבר ללב, להתחבר לשורש האדמה, למרכז האדמה, ולהתחבר לאנרגיה של הלב, ולתת לאנרגיה שקיימת בתוך מרכז כדור הארץ לחתור פנימה, להיכנס דרך עמוד השדרה, ולתת לה אפשרות לעלייה דרך היעלום שלנו בקטר, ולהתחבר לשמש המרכזי של מרכז הגלקסיה. אנחנו יוצרים תהליך של חיבור, ואנחנו יוצרים את העזרה ואת התפקיד להפיץ את האור. כל הנפלאים וכל הפלאים שאנחנו מוכנים לגלות הם מתנות שהן מוכנות עבורנו. אנחנו מאוד חשוב שאנחנו נתחבר אליהם. כרגע כל היקום וכל האוניברס תומך בעבודה הזאת שאנחנו יוצרים, ואנחנו מחוברים עם כל האופציות ולכל האופציות ולכל הברכות שקיימים כרגע עבורנו ביקום. אז מחכה לנו עבודה נפלאה, עבודה מבורכת. ורציתי קצת לספר לכם על האנרגיות של יוני, אבל נשמע קצת צלילים. עכשיו אני רציתי לספר לכם, אם כבר אנחנו מדברים על חדשות, עוד מעט אני אספר לכם על חדשות. אנחנו נדבר על יוני שהבטחתי לכם. אז יוני זה חודש שהוא מביא המון ריפוי לפצעים של העבר שקיימים בתוכנו. זה זמן מעולה לשחרר את המגבלות שלנו ולמצוא את האמת הפנימי שבתוכנו, בתוך הלב שלנו, בתוך המוח שלנו. זה זמן שעוזר לשחרר דברים שאנחנו היינו מחוברים מהעבר, וזה זמן שמחבר אותנו לתהליך החדש. אנחנו כרגע יוצרים איזה סוג ריפוי ואינטגרציה של כל השינוי הפנימי ואת כל הטרנספורמציה שאנחנו יוצרים בחיים שלנו. ואנחנו נתחיל לגלות משהו חדש שנולד בתוכנו ומתחבר אותנו לעני העליון. אנחנו נעבור שינויים פתאומים, אנחנו נגלה ערוצים חדשים, אנחנו נפצור את העתיד בצורה שונה לחלוטין למה שעשינו עד עכשיו. אנחנו נקבל ויופיעו לחיים שלנו אופציות והזדמנויות כל פעם שונות וכל פעם יותר מעניינות. וזה מאוד חשוב להתחבר ללב ולהשתמש בחוכמת הלב, ולתת לחוכמת הלב לשלוט בחיים שלנו וליצור את הדברים שאנחנו יוצרים. אנחנו כרגע לומדים לעבוד עם כל השכבות שלנו, ואנחנו יכולים להתחבר וליהנות מכל החוכמה שרכשנו בעני נני, בעומק.
כל רגע שאנחנו מתקדמים, אנחנו מרגישים שאנחנו מתנקים ומתארים, ואנחנו יוצרים ריפוי. ואנחנו מרגישים שהשבילים האנרגטיים שלנו גם מתנקים. ואנחנו נוכל לממש את חלומות הלב שלנו. הפוטנציאל שלנו יצא מהר מאוד לשטח דרך המודעות, כשההתפשטות והשינוי והקצב האנרגטי יהיה שונה לחמרי ממה שהיה עד עכשיו. אנחנו נתחבר לעני עליון, אנחנו נתחבר לגוף האור, ואנחנו מתוך זה אנחנו ניצור אפילו שינוי מולקולרי. אז הגוף הפיזי גם יהיה חלק מתוך השינוי, מתוך כל האור שאנחנו נהיה בו, ואנחנו נקרין את התדר של הקדושה בצורה אנושית. אנחנו נהיה מחוברים לקדושה, אנחנו נזרום עם השמחה, אנחנו נרגיש את ההרמוניה ואת החמלה ואת האהבה ואת האחדות בכל בן אדם. בזה אנחנו נוכל להתחלק עם כל המתנות האלה, עם כל האהובים שלנו ועם כל העולם. ונראה לי מתנה נפלא לשלב החדש. אם אני כבר מדברת על שלב חדש, אני חייבת לספר לכם שאני אינה לפור בשלב לגמרי חדש. אני כרגע יוצרת שינוי מאוד משמעותי. לפני חודשיים עברתי לתל אביב, והבית סטודיו שלי נפח למרכז. המרכז קוראים לו מרכז לב. הוא מקום עם אנרגיה מאוד מאוד גבוהה, עם נוכחות המאסטרים והמלאכים. ופה יהיו המון המון אנשים מעניינים שיבואו לתת את החוכמה שלהם ואת האור, גם אני. ואני כבר מספרת לכם, משתפת אתכם, שבשביעי לשביעי יש קבוצה של טלוס ישראל שמגיעה לבית, למרכז לב. אנחנו נעשה עבודה עם הלהבות, אתם בהחלט מוזמנים. כדי ליצור קשר, כדי להגיע, אתם יכולים לתקשר איתי ל-052-586-3393. ואני משתפת אתכם שבמרכז יהיו הרבה צלילים, הרבה טיפולים של צלילים, של גונגים, קרות טיבטיות, קרות קוורס, נבל, צלילי קול. ביולי מתחילה קבוצה למדיטציה, גם אנחנו נתחיל ליצור קבוצה של אני ענייני, של קבוצה של צמיחה אישית והתפתחות. יהיו מדי פעם ערבים של צלילים, וכמו שהסברתי לכם, המון המון אורחים. אז אני נותנת לכם לשמוע עוד מוזיקה.
ועוד משהו במרכז לב, רציתי לשתף אתכם שמתארגנת קבוצה לשירת צירופי ה-DNA שמחבר אותנו לכל המפתחות, לכל הידע קיימת בנשמה, וזה דבר מאוד מאוד מומלץ. וגם נלמד באותה קבוצה את התדרים של 13 הדיסקים הקיימים בתוך גאיה שהם נמצאים באתרי. הם דיסקים זהובים באתרי שמקרינים לכדור הארץ כרגע המון המון מתנות. אז כל זה בעזרת השם במרכז לב. החברים שרוצים להתקשר אליי 052-586-3393. ועוד פעם, לפני שאני סוגרת את המפגש בעברית, אני רוצה לתת לכם את המספר לתקשר, לברר פרטים עם מאסטרו קונסטנטינו. הטלפון, צריכים לדבר עם אנלי. הטלפון שלי, שלה, זה 052-359-0484. אז מוזמנים כתמיד ביום שני הבא בשעה 5, ניפגש בעזרת השם בתדרים